לראשונה מאז הקורונה חזרנו ללמוד ברצף בבתי הספר ובגני ילדים. חזרנו למסגרת החברתית הטבעית, למידה עם כל החברים והחברות הכיתה. איזה כיף! החינוך של פעוטות מגיל לידה ועד גיל 3 עבר לאחריות משרד החינוך. עשרות אלפי תלמידי כיתות י"ב יצאו למסע שורשי משואה לתקומה באתרי מורשת ברחבי הארץ. יצאנו עם התוכנית למניעת אלימות במערכת החינוך, באים בטוב, לא מרימים ידיים, בתקציב של כחצי מיליארד שקלים. במסגרת התוכנית לגמישות פדגוגית ניהולית נקבל תקציב שקלי, שבאמצעותו נוכל לרכוש ולדייק את הצרכים הייחודיים עבור בית ספרים. בשנה הבאה יוצאתי לדרך התוכנית לשינוי שיטת הבגרות במקצועות המורשת, החברה והרוח.